סיכמנו שלפי הצעתי נשוחח על משהו מפרקי מחסן הבגדים שיש לך בו חלק גדול בשנים הראשונות בארגונו וסידורו. אז כדי שלא נאבד זמן, והיות שהשיחה כבר התחילה לקלוח, להתגלגל, אז זה ילך, אז תלכי, נתחיל מההתחלה, זה הרי שום דבר מה שיש כאן, זה אגב חבל שזה פה נראה. מה מצאת בשטח מחסן הבגדים כשהגעת ב-1938 לארץ? כן ככה, כשהגעתי לפלוגת הים, עבדתי כמה חודשים בפלוגת נמל. אז בלצ'ה הייתה מחסני בגדים. וביום בהיר אחד, בלצ'ה פנתה שיחליפו אותה, ויהושע הכיר אותי, הוא היה אז מזכיר, והוא הציע את שמי, יהושע ושטינה. הוא הציע את שמי. וזה הובא לאספה. באספה ששנה גרינברג, שהיא הכירה אותי כבר די טוב, שאלה מי זאת ציפורה קפלן. ואני קמתי ואמרתי, אין זה פלא ששושנה שואלת, כי אני באמת חדשה. ולתפקיד, כמו מחסנאית, צריכה להיכנס חברה שהיא יותר ברשת. ובכל זאת, הייתה הצבעה והוחלט עליי. ואני נכנסתי למחסן הבגדים. עכשיו נראה אם זה קלט, כדי שלא יהיה לך שום. אז מחסן הבגדים היה מסודר לפי שיטת מחסן א'. ומה זה אומר? כל הבגדים מסודרים בערימות, לא לפי גודל, לא לפי מספר, לא לפי צורך אישי. לא לפי צורך אישי. מהערימות הללו צריך היה להוציא את הבגדים. ואיך בכלל זה היה מסודר? החברים היו יוצאים לנמל ב-4 בבוקר. תמיד הייתי מופיעה ב-4 בבוקר. ואז זה בא עם מכנסיים קרועות, זה בא עם חולצה קרועה, ואז מתוך הרימות הללו הייתי צריכה להתאים פעם למורדיש ופעם לשמאי. וזה לא היה קל, כי הם מיהרו לאוטובוס, והייתי צריכה לעשות את זה במהירות. בצורה כזאת המשכתי איזה חצי שנה. וראיתי שלא ייתכן הדבר, אי אפשר לעמוד בזה. הרבה בגדים לא היו. בנמל אנשים היו עובדים הרבה שעות, עד 48 שעות. היו קוראים את הבגדים לקרעים, ובכל פעם הייתי צריכה להתלבט ולחפש מאין לקחת. ואז כבר היו משקים שנהגו לפי מחסן ב' במחסן הבגדים. וזה אומר תא לכל חבר, בגד לפי גודלו, לכל אחד היה שני הזוגות המינימום המקובל אז, זה למדת ממישהו? זה שרה פייפלד בחלק הדריכה אותי. ואז באתי למזכירות בהצעה הזאת, שאני רוצה להגשים את זה. זה נראה היה כדבר... פייפלד עבדה אז במזכירות הקיבוץ. זה נראה היה כדבר קשה מאוד. אני בכל זאת הצעתי את זה וקיבלתי לעצמי. והתחלתי לעשות בזה. עסקתי בזה קרוב לשנה, עד שאספתי, יכולתי לקנות בגדים, שלכל חבר יהיו 2 זוגות לפי המקובל. וביום שישי מסוים סידרתי תא לכל חבר. ובתא היה הכל הדרוש לחבר, העובד, לאחר עבודה, לעבודה. ואני זוכרת את היום שישי הזה, הוא זכור לי מאוד. כן. בבוקר, ב5, נכנס שלכתר שהוא גם כן כבר לא במשק. ומבקש ממני גרביים. אז אני אומרת, תיגש לתא ותמצא. אז הוא אומר, מה זה? אז אני אומרת, תיגש קודם לתא. הוא ניגש ומסתכל בתא, מוצא הכל מה שהוא צריך. תגידי, כמה זמן זה יחזיק מעמד? אז אני אומרת לו, אני מאמינה שזה יחזיק מעמד כמה שהקיבוץ יחזיק מעמד. אז הוא התחיל לצחוק, במין צחוק, שעוד עכשיו זה מצלצל... צחוק של לעג? לעג, צחוק של לעג, כן. ואני נעלבתי, כי אני כל כך הרבה עבדתי על זה, וכדי שיהיה קצת מובן לחברים, מה היה התקציב ואיך זה נראה היה אז. אז התקציב החודשי היה 2 לירות ו40 במחסן הבגדים.
מזה... מה, השנתי אולי? איזה שנתי? חודשי. חודשי זה טוב. לכל החברים. חשבתי לחבר אחד. מזה הייתי צריכה לקנות, אפילו בד ערבי לתחתונים, כי עוד אז לא קנו תחתוני טריקו. כן. ופעם אחת נכנסתי לסוחר שהייתי קונה אצלו לקורם לי, והוא אומר לי, תראי, יש לי עכשיו בד לבגדי עבודה שזה מאוד כדאי לקנות, אבל זה תצטרכי להוציא יותר משתי לירות ורבים, תצטרכי להוציא 3 לירות ו-60 גרוש. אני אומרת לו, תראה אדון קורנגי, תאים לי עכשיו אצלי 3.60, יש לי 2.40 כפי שאתה יודע. אבל אני מבטיחה לך שבמשך 2-3 אשלח לך עם הגזבר את הלירה ב-20. וכשאמרתי את זה לא הייתי כל כך פתוחה איזה תשובה יקבל מהגזבר, אבל אני בכל זאת העזתי. ואני יצאתי החוצה. וברגע זה פגשתי, אני לא רוצה להזכיר מזה עניין. אוקיי. נו תזכירי, מה יש? וברגע זה יצאתי החוצה ופגשתי את ינק לוליקר זיכרונו לברכה, שהוא היה אז גזבר. ושאמרתי לו שהוצאתי עוד לירה ב-20. הוא כל כך כעס עליי, שגם זה זכור לי מאוד. ואני הבינותי גם לרוחו, כי המצב היה כזה שמותר היה לו לכעוס. זה שאני עשיתי חשבון כלכלי ושכדאי לי לקנות זה לחוד, והמצב הכספי שוב לחוד. כן. וככה המשכתי, והתאים היו מסדרים בכל יום שישי להנאתי, וגם להנאת החברים. אני חושבת שנהנו מזה מאוד. אני המשכתי כמה שנים, איזה 4 שנים, במחסן בגדים, אחרי זה מחלה החליפה אותי. וחברים, כפי שאתם רואים, זה נמשך עד היום, סידור התא. עם העודף שישנו. את זוכרת איזה אפיזודות כן. קוריוזים, מלצות? כן, בתקופה הזאת כשהבחורים היו נכנסים ב4 בבוקר, פחדתי הכי יותר מדינה. ולמה? דינה היה פדנט. כן? כן. דינה הלך כרגיל במכנסיים קצרים. את לא תחליט את זה? לא. ואז היו לי 2 זוגות מכנסיים לדינה, כל שבוע היה בכניסה הזאת וזוג אחד. אבל אסור היה שיחסר כפתור, או שחולי לכיס יהיה קבוע. ואם זה היה קורה, הייתי מקבלת מנה הגונה מדינה. והפחד שדינה היה יוצא כבר מהמחסן ביום שישי, אז היה תמיד יורדת לי אבן מן הלב. הוא היה בחור נוח, לא? הוא בחור נוח בהחלט, אבל התקופה אז הייתה כל כך קשה. והוא באמת הקפיד, אז זה גם היום, אני חושבת שזה גם היום רצוי שלא יצא כפתור. גם היום רצוי שבמחסן הבגדים יבדקו את הכיסים, אם הם שלמים. כן. זה לא... אז זה סיפור אחד. עכשיו עוד. על תקופת המלחמה. כן. פרצה מלחמת העולם השנייה, והבחורים עובדים בנמל, מציצים תקופות את הנמל, את חיפה. והלב כמובן דופק, גם עוברים את פלוגת הים, ולא פעם חושבים הלו גם פצצה כמו שגם קרה, שנפלה פצצה בפלוגת הים. ברגע שהיו מתחילים להפציץ, אז היה מקלט מול המחסן. אז כדי לא לשבת בלי עבודה, הייתי לוקחת בסינור שהלכתי, הייתי לוקחת גרביים איתי, שישבו ויתקנו במקלט גרביים. אבל קרו גם מקרים אחרים. אז חיה קפלן עבדה במרביסה. לא, זה לא. והיה מגהץ משותף למרביסה ולמחסן. המרביסה היה למה? הייתה מרביסת חוץ. כן. מגהץ אחד הפשוט הזה. הפשוט הזה, כן. בוקר אחד, ההפצצות היו תמיד בסביבות 9 בבוקר. בוקר אחד נכנסה חיה קפלן ורוצה את המגהץ, וברגע זה התחילו להפציץ. מה אנחנו עושות שתינו באופן אינסטינקטיבי? עמד איזה שולחן בדרך, אנחנו שתינו מזיזות את השולחן וניגשות לתאים הכי קרובים ושתינו מכניסות את הראשים לתאים. כן, זה היה. זה הפחד והחזקנו את הראשים עד שהקצצה... וזה עזר לכם כמובן. וזה עזר לנו מבחינה נפשית. כן. מה עוד? נחרב? אולי את רוצה לספר. כן, אז ובכן ככה, התקציב כמובן היה קטן. בגדי שבת
עוד לא עשו אז, כי כל החברים כמעט שהגיעו בכל זאת עם מינימום של בגדי שבת, וזה סיפק בתקופה ההיא. כן, את לא סיפרת מה הייתם עושים אם מישהו הביא יותר ומישהו פחות. אם מישהו הביא יותר, אז השאירו את זה במחסן, אבל לא השתמשו בזה. על כל מקרה, אם החבר הזה יצטרך ללכת, ואז הוא ידרוש את שלו, אז איזשהו זמן השארנו את העודף הבגדים שלו סגורים. כן? כן. במזוודה. במזוודה. אחר כך, אחרי חצי שנה, שהחבר נשאר, ראינו שהוא ישנו, הוצאנו את זה והשתמשנו במחסן. לצרכים לצרכים, לפי הצרכים של המצב. כן. עכשיו, בכל אופן הגיע הזמן, וצריך היה להתחיל בבגדי שבת. בגדי השבת הראשונים, זה היו 8 חצויות לחברות שהוותיקות אז, מפני שהתקציב לא יקשר יותר בתקופה הזאת. ואז עשינו 8 חצאיות לחברות לפי הוותק. כן. כן. וזה היו חצאיות טובות. אז עשיתם לוותק וזה היה אישי. אישי, זה כבר היה. אישי? מחסן ב' זה בכלל אישי. הכוונה הייתה ללכת איתו, כן. וככה הלכנו גם במשך הזמן. הבגדים אז היו לגמרי בצורה אחרת, זה היה משהו אחר. למשל חולצה רוסית, מבד עטה זה הייתה חולצה חגיגית. או זוג מכנסיים שעלה גרוש וחצי מבד עטה כחולות, זה היה דבר חגיגי. בזה נסעו חברות ב1 במאי להפגין, לחיפה. כן. זה היה דבר חגיגי. שמלות, מי שהביא מהבית היה עוד. שמלות בתקופה ההיא אנחנו עוד לא עשינו. פשוט עוד לא עשינו. אבל לאט לאט, משנה לשנה, כמובן שהתחלנו להתקדם. התחלנו לעשות לחברים חולצות ונכנסיים. אפילו התחלנו לעשות מכנסי צמר לבחרים, גם כן לכיתו. גם כן כמובן טיפין, כי התקציב אף פעם לא הספיק. כן. והייתה בעיה, אז היו הרבה בחורות בהיריון. והייתה בעיה, שמלות היריון. תפרנו כמה שמלות. וזה היה עובר מחברה אחת לשנייה. הרבה לא היה. הייתה שמלה לעבודה, שמלה לאחר עבודה. וככה הסתדרה בחורה ב9 חודשי הריון. כן. יש לי שאלות. עכשיו ישנה בעיה קשה של תופרים. איך היה אז המצב? תופרים ותופרות, מה היה המצב? נדמה לי שהיה שונה. כן, היה מצב מבחינת תופרים. אני חושבת שהמצב היה אז יותר טוב. כמובן, תפרו קודם כל פחות, אז כמובן. אז היה ככה, היה נוח קפלן, שהוא היה החייל. הוא תמיד היה החייל הראשון. הראשון. והייתה חברה תופרת, שהיא עבדה, הייתה איזה שנתיים, והיא עזבה שושנה מלוצק, משמע נראה. סנטין? לא, לא חשוב. כן. והיא הייתה תופרת טובה, על ידה עבדה יהודית. יום אחד בהיר מודיעה שושנה שהיא עוזבת את הקיבוץ. ואני נעמדת בפני בעיה, אין לי תופרת. אבל יהודית עבדה על ידה כמה שנים, ביום ראשון בבוקר אני מגיעה לעבודה, ושושנה... כל התורת התפירה של יהודית באה לה מהשושנה? כן. לפני זה היא לא ידעה, מפולין היא לא ידעה. היא ידעה קצת, אבל... ואני מגיעה בבוקר, ושושנה איננה, ויהודית יושבת ומחכה. הוצאתי 5 חתיכות בדים, ואני נותנת ליהודית, ואני אומרת, יהודית, את גוזרת שמלות עבודה, כי אין לנו מי שיגזור, ואת תופרת אותה. אז היא מסתכלת עליי ואומרת, ומה יהיה אם אני אקלקל? אני אומרת לה, אני אחראית בזה, גם אם תקלקלי. היא לא כל כך רצתה, אבל יהודית תפרה את 5 השמלות, ואחר כך יהודית נהייתה לתופרת הראשית. אני מתפלאת מזה שהייתה תופרת טובה. ויהודית הייתה אחת התופרות הטובות. כן? כן, בלי שום ספק. הרבה שנים. הרבה שנים. כולם רצו לפתור אצלה. איזה שנים? כן. עכשיו, אז לא, אני התכוונתי, אולי בעצם מה שהניע אותי לשאול את זה, זה שלי היה נדמה שאז המצב היה יותר טוב בתפירה, כי זרמו תופרים מחוץ לארץ. כל עלייה הייתה מגיעה איזה בריצה, לא? אחר כך הגיע בחור מהעלייה של חיילי אנדרס.
זה כבר היה זה בזמן כבר המלחמה. מלחמה, כן, והוא היה חייל. מי זה? מה שמו? נדמה לי שאני כבר ראה לכם. טוב, אני לא מוכרחה להכניס אותו לעניין, ואולי אני אצטרך לשאול אותו. אני יודעת למי שאת מתכוונת. עכשיו, איך פתרו את בעיית הלבוש של הילדים? זה היה משותף? לא, זה לא היה משותף. מהיום הראשון? זה לא היה משותף. עכשיו אני משערת לי שכל הזמן קיבלתם הדרכה במזכירות הקיבוץ, בוועדת הייתה ועדת הלבשה במזכירות הקיבוץ, שבראשה עמדה שרה פייפל, והיא הייתה מבקרת תכופות. לפעמים הייתי ניגשת אליה להתייעץ באיזה עניינים ליגור, כן. ולרוב זה היה בשבת, היות שכל השבוע היא לא הייתה, והייתי תמיד נהנית לבקשה שלי, וזה היה דבר חשוב. אחר כך שבאו מאשדוד, יפה שפיגל, הגיוס, אז יפה נכנסה למחסן ועבדתי יחד עם יפה. ויפה כאילו הייתה המדריכה. נו, והיא מדריכה? כן, זה היה חשוב, כאילו יפה היה ניסיון, כן, היא הייתה מחסנית. גם תפן? היא הייתה מחסנית באשדוד, והיה לה ניסיון, ואני נעזרתי בניסיון הזה, בלי שום ספק. כן. נו, מה עוד? לא הייתם לוקחים את העודף הבגדים של החברים? לא. כשעברנו לשיטה של מחסן ב' השארנו לעולה את כל הבגדים, כי אנחנו שאפנו להגדיל את התא של החבר. ולא דיברו שזה יוצר אי שוויון? נניח שזה היה מובן, מי שבא... אבל זה ברור, את פתוחה בזה? פתוחה בזה, ברור. אנחנו בשיטה של מחסן ב' לא לקחנו. לא לקחנו. עכשיו, היו לך אינצידנטים עם המזכירות, עם זה ביחס לתקציב? ביחס לתקציב, יש תמיד אינצידנטים, ואז זה התבטא לפי המושג עכשיו, ובכלל זה מצחיק, כן? זה התבטא בלירות, אבל זה היה המצב, כי ללירה היה זרח אחר. עכשיו, איך ארגנת את העבודה? אני זוכרת שאני באתי ב-41, עבדו המון חברות, בעיקר באים, וזה היה הרבה, זה היה חוסר עבודה. בדרך כלל, רוב החברות שעבדו אז במחסן היו בהיריון. אז כמובן לא לתלות כביסה ולא להוריד, כי זה קודם כל היה במרחק מהמחסן. זה תמיד אני הייתי צריכה לעשות. את עוד לא תיארת את המחסן באמת. תוך כדי כך תתארי גם את המחסן. איפה זה היה? המחסן היה בצריף, שלא רחוק ממנה הייתה המרבסה, והיו גם, שם תלו גם את הכביסה. היות שרוב החברות היו בהיריון, אם כי אני גם כן הייתי, אבל אני הייתי תולה כביסה ומורידה כביסה, והייתה בעיה של גשם בחורף. אז לא פעם הייתי קמה ב2 בלילה, שהיה ליל ירח בלי גשם, וחשבתי שהכביסה בוודאי התייבשה, הייתי ב2 בלילה רצה להוריד את הכביסה. היו תנאים די קשים כמובן. המחסן היה צפוף, וזה היה לא קל היה לעבוד אז. כן, זה הרי קשור גם עם המרבסה. אני זוכרת מרבסה באיזה צריף שחור, עלוב, בתנאים קשים. כן, זאת הייתה המרבסה. במשמר הים, זה בפלוגת הים. בהתחלה. בהתחלה. זכור לך משהו על הקשרים, על היחסים בין המרבסה ו... כן, דווקא היו יחסים די תקינים, אז בחורות עבדו במרבסה. אז עבדו בחורות. שההתחלה הייתה לא מכנית, נכון? לא מכנית, ובחורות עבדו, כן. והיו... בטח לא תזכרי מתי הביאו את המכונות, אני זוכרת? לא, את המכונות מתי שהביאו אני לא זוכרת, אבל מה שאני זוכרת, אחרי שעברנו למשמר הים, והמחסן בגדים נשאר בפלוגת הים, ואז במשמר הים היו 40 חברים. כל שבוע, כל יום חמישי, הייתי מכינה חבילות אישיות לכל חבר הנמצא במשמר הים, והעגלון היה מעביר את זה למשמר הים. פעם אחת בא זאב ורדי ומודיע לי שהוא יוצא לחופש, ושאני אדע ששני זוגות הבגדי עבודה נכנסים לכביסה, ושאני אדע מזה. קיבלתי את זה, והגיעה הכביסה שלו. אני לא שלחתי את הכביסה למשמר הים, כי ידעתי שזאב ורדי איננו. אבל כשזה ורדי חזר, שהוא חזר עם שלום רחב כרגיל,
והוא רוצה לקחת איתו את 2 זוגות בגדי עבודה. אני עוד אומרת לו, זאב, קח זוג אחד, זה יהיה לך מספיק, זוג השני אני אשלח לך כרגיל ביום חמישי. לא, אני אקח את 2 הזוגות. והוא לקח, הוא יצא במוצקין טיצ'קוס, שזה לא היה אז שטח בנוי, ומחכה להתרם. עובר אוטו ערבי, זאב ורדי זורק את 2 החבילות על האוטו, ועולה ונוסע למשמר הים. במשמר הים הוא עוצר את האוטו וקופץ מהאוטו ושוכח את 2 החבילות, והערבי עם החבילות נוסע. וזאב מגיע אליי בלי בגדי עבודה. אני חושבת שלו זאב היה בא היום אליי והיה אומר שהוא איבד 5,000 לירות. מה היה קורה? לא היה קורה שום דבר. אבל אז לסדר לזאב את 2 זוגות בגדי עבודה היה בהרבה יותר קשה מאשר לתת לו היום 5,000 לירות. לא, כמובן לא הייתה לי ברירה, הלכתי לגזבר והסברתי לו, תראה, אני מוכרחה לקנות בגדי עבודה. זה אמנם התבטא ב2 לירות, אבל איפה לוקחים את 2 לירות? עד שסידרתי לזאב בגדי עבודה, אז כל יום היו דרך חיתות מוסרים לי, דרך חיתות, אז היה חיתות ממשמר הים לפלוגת הים. היו מוסרים לי, זאב בלי בגדים, זאב בלי בגדים, מה יהיה? לא, אבל איכשהו במשך איזה שבוע ימים סידרתי לו את הבגדי עבודה. כן, זה נדמה לי כבר פעם סיפרו את זה באיזה ערב, אבל טוב שיהיה מודפס. אנחנו עכשיו נמשיך כדי למלא את כל הקסטה. היום זה יום A22/12/78, 2 ו3 חודשים מאז ההקלטה הראשונה, בחדרך. הפעם נשוחח שיחה ביוגרפית. על בית אביך, על המשפחה, על הילדות, על העיירה והנוף שלה, כי היה נוף יפה מאוד בסביבות וילנה, השכלה, בעיות השכלה, פרנסה, הוואי בבית, ואחר כך תקופת וילנה ותקופת ורשה. זה לא מוכרח להיות לפי הסדר, כאשר יעלה הזיכרון. בבקשה, מוכנה? כן. אמא צריכה, בבקשה. הוריי גרו באחוזה על יד בוריסוב. איפה זה? בוריסוב. בוריסוב זה בלרוסיה. כן. על יד איזה עיר יותר גדולה? איזה? זוכרת? על יד איזה עיר יותר גדולה. זה היה די מרוחק מעיר. אבל בכל אופן... זאת העיירה, העיר. זאת אחוזה. אחוזה בשם בוריסוב. לא, על יד בוריסוב זה עיר גדולה. זה בסדר, אז זה מספיק. עיר ידועה. כן. אבא עסק בחקלאות, הייתה לו אדמה שם בחקירה, הוא עסק בזה. אחר כך, על יד האחוזה הזאת הייתה תחנת קמח בודדת, שעמדה במקום מאוד יפה, בתוך גן עצי פרי, שמול עבר נחל. וזכור לי מהתמונה הזאת, הייתה תמונה נהדרת. כן. זכור לי עץ שעליו היו בכל אביב באים חסידות, פרות חסידות. כן. וזה זכור לי, זה נשאר לי, זה אני לא שכחת. כן. זה הייתה תמונה נהדרת. בזמן שקיעת השמש, איך שהשמש הייתה משתקפת בתוך הנחל, אני תמיד הייתי מתרגשת כשהייתי ילדה. אבא לקח גם בחקירה את התחנה, ואנחנו עברנו לגור שם על יד תחנת הקמח. כן. בית בודד, איזה 3 קילומטר מהכפר, ושם גרנו. כשאני הייתי צריכה לבלד, אז היות שאימא שלי הייתה מדולהינוב, אז היא ללידה נסעה לדולהינוב, שזה היה במרחק, זה היה די רחוק. דולהינוב זה היה בפלח וילנה, נכון? וילנה. זה היה אחרי המלחמה, זה היה שייך לפולין, נכון? לפולין, כן, אבל זה היה, אז זה היה בלרוסיה. כן. ואני נולדתי שם, ואחר כך חזרתי חזרה. שנים הראשונות, ואי אפשר להגיד שלאבא לא היו אמצעים. היו אמצעים, אבל אז את החינוך הבינו כנראה אחרת מאשר אנחנו.
למשל... את היית איזה הראשונה, השנייה? אני הייתי הגדולה, הראשונה. למשל, אני לא ידעתי מה זה צעצוע, כי ילדה קטנה. וזה אף פעם לא, אני לא מאשימה אותם, כי זאת הייתה הגישה. גם לביאליק לא קלנו צעצועים. כן, ואני סבלתי מזה מאוד. קודם כל הייתי בודדת. אף ילד לא היה. ואני סבלתי מזה מאוד, אבל לבטא לא ידעתי. אז ביטאתי את זה. לא היה לכם מי לשחק, לא היה לכם. שום דבר. אז ביטאתי את זה, אבל בכל מיני צורות, כמו שילד... בינתיים פרצה המלחמה, מלחמת העולם. כן. באיזה שנה נולדת? ב-13. זאת אומרת, זה כבר מלחמת העולם התחילה. ב-14. ב-14, כן. אבל בינתיים שעברו 2 או 3. לאבא הייתה אחות בווילנה, והסבתא חיה עוד איתנו, האמא שלה. הדודה הביאה את הבת שלה, היחידה, אלינו להתארח. עוד לא חשבו ש... לפני המלחמה, או בתוך המלחמה. כן, בתוך המלחמה, אבל היה עוד מצב כזה שאפשר היה לנסוע. זה לא הגיעה אליך, נניח, המלחמה לא הגיעה אליך. כן, לא הגיעה. הביא אותה בפסח, שהיא יותר מבוגרת ממני בשנה, והשאירה אותה בהנחה שכעבור שבועיים או איזה זמן היא תבוא לקחת אותה. בינתיים פרצה מלחמה, והיא לא יכלה לבוא לקחת. ואז אנחנו כבר היינו 2. ואז מצבי מבחינה חברתית השתנה, ש2 זה כל זה. אבל מה קרה? אבא ואמא חשבו שהם צריכים לתת את הכל לבת דודה הזאת. אבא למשל היה נוסע ללנינגרד. היה מגיע למרחקים. כי חוץ מזה, הוא היה איש עסקים, וחוץ מזה שהתחנה זה תחנה, אבל עבדו גויים, הוא היה עושה גם מסחר, והיה מגיע רחוק. ואמא הייתה רק עקרת בית או גם... אמא הייתה רק עקרת בית. בדרך כלל, כן, אנשים היו עוזרות, כן. רק עקרת בית. הייתה גם עוזרת בבית. זה נמראה לך עד כמה שהמצב היה טוב. כן. אבא היה נוסע, והנה אחת העובדות, הוא פעם נסע וקנה מעיל פרווה בורדו עם לבן מקושט, משהו יפה. אז שקונים, אז צריך לקנות לשתי הבנות, אבל הוא קנה רק לקוזינה, ולא לי. ואני פשוט עשיתי להם צרות מזה, והם לא הבינו מאין שבאות הצרות. אני לא יכולתי לבטא את זה, כשהייתי קטנה. למשל, ידיד אחד של אבא, זה הכל היה בתוך המלחמה? כן. אצלנו עוד לא הייתה מלחמה. אחר כך זה התחיל. ידיד אחד של אבא הביא את הבת לבת דודה עם אבן תחילת, והביא לו, והיות שאנחנו גרנו על שפת נהר, אז אני חטפתי ממנו את הבת וזרקתי לנהר. זה... ובינתיים פרצה המלחמה, לא חשוב, הדוד עבר את הגבול ובא ולקח את הבת. ואני הגעתי כבר לגיל 5, שלפי הדין אז צריך היה להתחיל ללמוד. אבל איפה לומדים? מלחמה. בדולהינוב היו 2 אחיות שלי. אחת הייתה מורה בתרבות, והשנייה עסקה הייתה רווקה, הייתה בחורה יפה מאוד, זה האמא של דוד. זה שבא. זה שבא. זה הקוזין היחידי שנשאר לי. והעבירו אותי אז אליהם, ואני שמה התחלתי ללמוד. אבל זה לא הלך. הדודה המורה לא הסתדרה איתי. תראי, אחרי שאני עברתי ילדות קשה, אז צריך כנראה גם גישה אחרת. הדודה לא הסתדרה איתי, וכעבור... אז מדוע הילדות הייתה קשה? והיית סוף סוף היית בת יחידה, ואת אומרת שההורים היו עמידים. עמידים, אבל אני לא יודעת
לא הייתה תחושה שידאגו הנה, אני מספרת על צוצרים. לא למדו פסיכולוגיה. יכול להיות. זה צריך. כמובן ללמוד. והיה לי קשה מאוד. ואז ביום בהיר אחד שחו גוי, והגוי העביר אותי את הגבול באופן בלתי לגלי. והחזיר אותי להורים. לבוריסוב, על יד בוריסוב? על יד בוריסוב. לתחנה. אבל צריך ללמוד. אז לאבא היה ידיד גוי בבוריסוב, מורה זוגקוב. אז הוא עשה איתו הסכם שאני אסע ואני אהיה אצלו בבית ואני אלמד רוסית. כי בחורה זה לא כל כך חשוב אם לא תלמד עברי יידיש אז. עברי רוסית. ואני הייתי באה פעמיים בשנה הביתה, לראש השנה ולפסח. ואני על חגים רוסיים ידעתי יותר מאשר יהדות. הייתי רחוקה ומנותקת מיהדות. לא ידעתי, אם כי ההורים היו אדוקים, לא פנאטיים, אבל היו אדוקים. ושמרו מסורת והכל, אבל אני... דיברתם יידיש? בבית, ברור. אבל שם דיברתי רוסית. חייתי, וככה חייתי איזה 3-4 שנים. אחר כך אני לא הסכמתי. זה לא, מתחת לסף הכרה, לא הסכמתי לסידור הזה. משהו חסר לי, וזה לא סיפק אותי, ואני התחלתי להתקומם. בינתיים שוב המלחמה נמשכת, ושוב יש בעיות, ועל ידינו שם שחטו משפחה. באו בלילה. על יד האחוזה הזאת? על יד האחוזה. 6 קילומטר מאיתנו. יהודית? יהודית, כן. וכשבאו, אז אבא התחיל לחשוב שצריך לעשות זאת. אי אפשר לשבת. זה היה שטח סובייטי עכשיו. זה כבר היה שטח סובייטי. ובשביל לעבור לפולין צריך לעבור גבול באופן בלתי לגלי. ובינתיים עשו את אבא. ישב בבית סוהר בסמולנסק 2. תלמיד כל. כל יותר גבוה, יותר טוב. כל יותר גבוה. ישב בסמולנסק, ואימא כבר היו 3 ילדים. ואימא ישבה... השני זה יעקב? לא, בינינו הייתה אחות. וישבנו ככה 2 לבד. כן. תתארי לך איזה מצב זה היה. בערב אמא הייתה סגרת את החלונות. זה היה תקופת מלחמת האזרחים ברוסיה. כן. כן. בלילה אמא הייתה סגרת את החלונות, תולה על החלונות סמיכות שלא יראו את האור. סגרת את הדלת על מפתח, היה לזה ערך. וככה המשכנו. היה איזה גוי משרת? הייתה משרתת. שאיתם נאמן. והתחנה עוד פעלה? התחנה עוד... אמא עסקה בזה. אמא השאילה את התחנה? אמא נפילה מפני שאחרת לא היה. מדע צריך להיות גוי, איזה גבר, לא? לא, אבל לא היה. ואיכרים היו באים עם התבואה? היו באים איכרים. לבחון? כן. תחנת רוח זה היה? תחנת רוח. ועל ידי... בנחל? על יד נחל? על יד מים, על ידי מים, כן. וככה נמשכו 2. ושחררו את אבא לא מתוך זה שהוא יצא זכאי. נתנו לו איזו תקופת חופש. שחררו אותו, אז הוא החליט שהוא עובר באופן בלתי לגלי, הכל באופן בלתי לגלי לפולין. עם המשפחה? לא יכול עם המשפחה, לבד. וביום בהיר אחד זהב היה לו, במה לשלם היה לו. ביום בהיר אחד הוא לקח 3 גויים
הסכימו. הוא היה ביחסים מצוינים עם הסביבה שם. העריכו אותו מאוד, ושלושה גויים בסכום מסוים, זה היה הרבה כסף, אני לא זוכרת כמה, אבל אני יודעת שהוא שילם המון כסף. והוא עבר לפולין. צריך היה לעבור נהר? כן, צריך היה לעבור. את יודעת איזה נהר זה היה? סביר, דיסנה, ליביה? לא סביר ולא דיסנה, אני לא זוכרת. אגמים גם כן. זה היה נהר. אפשר לוודא את זה לפי המפה. יש לה ספר שלכם, שבריזו? לא, אין לנו. כן. והוא ברח לפולין, ואמא נשארה עם הילדים. כן. אמא נשארה עם הילדים כעבור שבועיים בערך. זה נודע לי במוסקבה מיד, הגיעו ממוסקבה, איפה אבא, ורוצים לעצור את אמא עם הילדים. פרוצדורה, ההירהין, דוחים את זה לשבוע ימים. ואז אמא מוציאה את הזהב כמה שהיה, ולוקחת שוב את השלושה גויים, ואומרת, עוברים. והיא סוגרת רפת עם סוסים, רפת עם פרות, אורווה עם סוסים, רפת עם פרות, הכל נסגר, והיה רכוש עצום. הכל נסגר, וזה היה בערב ראש השנה. ביום שישי מחליטים שעוברים את הגבול. בשביל להגיע לגבול זה היה 14 קילומטר. לגבול, אחר כך מתחילה הבעיה. היה קר, וליל ירח נהדר. ואמא לקחה את השלושה ילדים, יעקב היה על הידיים, היה עוד קטן, ואנחנו מחזיקים את השמלות, לבשנו עלינו כמה בגדים, כמה שאפשר היה, ואנחנו הולכים. כשהגענו לגבול שצריך היה לעבור, זה כבר היה ב-11 בלילה בערך. נהר, זורם, על הנהר מונח חוט קורות עץ, שעליהם צריך להתיישב. דוברה. כן. שעליהם צריך להתיישב, וברכיבה לעבור את ה... עם מוביל, עם עיקר שמוביל. עם שלושה גויים שמובילים. אנחנו רואים מצד השני, מצד הפולנים, אנחנו רואים מדורה. זאת אומרת שישנם אנשים. אז צריך לעבור שאנשים לא ירגישו בנו. אז אותנו משיבים עם הבגדים ככה, אותי ואת אחותי, ויעקב התחיל לצרוח, הוא היה תינוק. אז הכניסו לחתיכת לחם לפה שישתוק. עכשיו נותנים לולת שינה. כן, אבל אז לא. אז זה היה רחוק מזה. ואנחנו מתחילים לעבור, זה לוקח זמן, ואנחנו עוברים. כשאנחנו עוברים, אנחנו רואים מרחוק תנועה על יד המדורה. ואז הגויים אומרים, אנחנו חוזרים. אנחנו משאירים לכם, כי אנחנו לא יכולים להסתכן. אתם במילא בסכנה. זה הרגשה טובה. כן. והם הסתלקו. זה את כבר זוכרת מהזיכרון שלך? זה מהזיכרון שלי, זה אני... היית כבר בת 5-6. לא, הייתי כבר בת 9. 9, זאת אומרת שזה היה ב-22? ב-22. לנין עוד חי, אבל זה היה... לנין עוד חי, לנין מת ב-24. כן. ואנחנו מתחילים ללכת, לא יודעים לאן, אבל אנחנו הולכים. ושם הייתה, מצד השני הייתה ביצה, שצריך היה לקפוץ מגבעה אחת לשנייה, אחרת אם את בין הגבעות את נופלת, אז את שוקעת בבוץ. הגויים הסבירו לנו, אנחנו קפצנו, אבל אני כנראה לא... ואני פתאום מרגישה שאני בבוץ ואני שוקעת עד הנה. אני בבוץ. ואמא אמרה שאסור לצעוק, אז אסור לצעוק.
אני לא צועקת, ואמא ממשיכה ללכת עד שהיא תפסה, שהיא לא רואה אותי. אז היא השיבה את יעקב ואת אחותי השנייה על מין גיבה כזאת, והיא חזרה עד שהיא מצאה אותי ועד שהיא הוציאה אותי מהבוץ. ואנחנו הגענו לכביש ראשי. אבא היה מוסתר בכפר שאנחנו ידענו. קרפול זה נקרא היה. קרפול. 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 אני כוונה חזרתי ואני רוצה. זה רשום. כן. ואנחנו לא ידענו באיזה מרחק אנחנו מהכפר. כן. אבל אנחנו הולכים, בינתיים מעיר הבוקר. ואיכרים מתחילים לעבוד בשדה, כרגיל. בשבילהם לא קיים גבול או שום דבר, הם עובדים. כמו שאנחנו הולכים, אנחנו רואים איכר עובד. אז אמא ניגשת אליי והיא שואלת אם אנחנו רחוקים מקרפול. אז הוא אומר, לא, אתם לא רחוקים, אבל אתם הולכים בכיוון הפוך. גם נתראה בסיפור הזה. אז היא שואלת אותו אם ככה, אז היא כבר מבררת איך, אז הוא מראה לה, זה בדיוק שם איפה שהייתה המדורה, בכיוון הזה. אבל טוב, כביש ראשי, היא הולכת, אנחנו הולכים. ואני לא יודעת, נס או לא נס, אנחנו הגענו לקרפול. והגענו למשפחה איפה שאבא הסתתר, והוא לא ישב בבית, הוא ישב על הבוידים, מפני שצריך היה להסתתר. טוב, הפגישה. אחר כך צריך פרנסה. צריך פרנסה ויודעים, כי אבא בכלל... צריך לגור באיזה מקום. צריך לגור, אבא עוד בכלל בלי זכויות כאן, בכל רגע יכולים לגרש אותו. אז מה החלטנו? אותי ואת אחותי שלחו לאחיות לדולהינוב. לאבא היה אח בווילנה ואחות. אז את יעקב ואת אמא שלחו לווילנה לאח. וככה התחלקה המשפחה. ואבא ישב בקרפול אצל המשפחה הזאת, זה היו ידידים שלנו. פרנסה זה צריך לדעת. לא חשוב עוד על זה. ואנחנו הגענו לדולהינוב, והיה די קשה. מפני שהדודה הזאת הרווקה הייתה יפה והייתה מבלה הרבה מאוד, והייתה משאירה אותנו לבד בבית. כן. והיה לנו פחד. הייתה רק דודה, לא היה דוד? היא עוד הייתה רווקה. והדודה המורה הייתה כל כך שקועה בהוראה, שגם כן הייתה מעט מאוד בבית. ואותנו היו משאירים, זה היה בית גדול. ואת היית האחות הגדולה. אני הייתי האחות הגדולה, ואני לילות לא הייתי ישנה. למשל, כביסה הייתה תלויה בחוץ. אז תמיד היה נדמה לי שמישהו מסתתר מאחורי הכביסה. כל מיני דברים. חדים. שזה מלווה אותי עד היום דרך אגב. כן. בינתיים תפסו את אבא. הפולנים, השלטונה. ואז הם החליטו, ונודע להם, הם ידעו שהמשפחה מפוזרת בין קודמים, ואז הם החליטו לרכז את המשפחה ולשלוח חזרה לרוסיה. אז יום אחד בהיר בא שוטר, שואל עלינו, ואומר, אני לוקח אתכם. בינתיים לקחו את אבא לבית סוהר לדוקשיץ, ומה שהדוד הספיק, בינתיים הדודה התחתנה, זה סיפור, והדוד, מה שהוא הספיק להגיד לי, שירגיש אותנו עם האבא, שאנחנו לא מכירים את אבא, אנחנו לא יודעים מי האיש הזה. טוב, אנחנו נוסעים עם שוטרים לדוקשיץ, מביאים אותנו, אנחנו נכנסים לחדר, אבא יושב על כיסא,
ואני הדוברת, כי אני הגדולה. אני לא מכירה את האיש הזה. חצי יום הרציפו אותנו. הם אמרו דבר, והם ידעו, והם היו בטוחים שזה אבא. אבל הם אמרו שדבר כזה הם לא ראו. לשבת חצי יום מול האבא, אנחנו לא מכירים אותו, אנחנו לא יודעים מי זה. מילאת, אבל אלה היו יותר. טוב, היא עשתה מה שאני עשיתי. מה שם האחות? מרים. ואחרי חצי יום החזירו אותנו לדולהינוב חזרה, ושאנחנו היינו צריכים בכל יום להתייצב במשטרה. זה מאסר על תנאי. זה מאסר על תנאי. בכל יום להתייצב, והיו בודקים אם אנחנו במקום, בודקים. לאבא היה הפריץ שהוא החזיק בחקירה את האדמה, היה בפולין. הוא עבר? הוא עבר, באופן לגלי. והוא היה ידיד טוב שלו. מה, הוא היה פולני, בלרוסי, מה הוא היה? הוא היה פולני, רק הייתה לו אחוזה. אז הוא ברח מהסובייטים, כן? כן? מאז. הוא היה בידידות רבה עם אבא, אבל הוא לא נפגש איתו כל הזמן של המלחמה. כשנודע על הפריץ הזה, שאבא במצב כזה, אז הוא פנה לממשלה הפולנית, ואז נתנו לאבא אזרחות פולנית, ואז המשפחה בדולהינוב התאחדה יחד. והגענו לדולהינוב. ממה לחיות לא היה. כן. מה אני אגיד לך? אנחנו היינו 7 ילדים, בינתיים נולדו ילדים היינו 9 משפחות. אז אמא הייתה 9 ילדים? לא, 7 ילדים וההורים. נפשות, אז אמרת משפחות. משפחות, אז נפשות. אמא הייתה קונה דג מלוח, אז אף פעם זה לא התחלק אצלה ל9 מנות, רק ל8. והייתי שואלת אמא, למה? אני לא רוצה. זאת הייתה התשובה, אבל זה תמיד. המשפחה למעשה קיימה אותה. אבל כמה המשפחה הייתה יכולה לקיים. אנחנו התחלנו ללכת לבית ספר פולני. דרך אגב הייתי תלמידה מצטיינת. זה דולהינוב, אתם הרי אחר כך מגיעים לסדיר. לא לסדיר, זה אני מגיעה לסדיר. נו אז תספרי לפני סדיר, כן. זה סיפור ארוך. אז אתם עוד בדולהינוב. אנחנו בדולהינוב. ממה לחיות אין. עוד מעט זה גם. כן. ממה לחיות אין. ואנחנו מתחילים ללכת לבית ספר פולני. בין 700 תלמידים העלו אותי בסוף השנה על הבמה כתלמידה מצטיינת בכל בית הספר. וכומר פולני נשק לי בראש, זכור לי. כן, יש לך צילומים? יש לי, לא, זה אין לי צילומים. יש לי צילומים בבית הספר, גמרתי את הבית ספר, ובינתיים לאבא לא הייתה עבודה, והמצב היה גרוע ביותר. בקרסנה היה לאבא אח. הוא התקשר עם האח. הכל גליל וילנה, נכון? סביבות וילנה. כן, כן. קרסנה זה פלח וילנה. פלח וילנה. בלרוסי. הייתה שם אחוזה על יד העיירה. ואז הדוד הציע לאבא שיקח בחקירה, היות שהוא חקלאי, והוא שאף כל הזמן לחקלאות, שהוא ייקח בחקירה, וככה זה היה. הוא לקח את האחוזה בחקירה, ואנחנו עברנו כולנו בקרסנה. אז המצב התחיל אחרת. את לא יודעת איזה סיפור גול. אבא התחיל לעסוק בחקלאות, והעניינים התחילו קצת להתקדם. אבל אני מתוך כל זה לא ראיתי עתיד בשבילי. ואז שהייתי מתחילה לדבר עם אבא על ארץ ישראל, אז הוא היה אומר לי, עזבי את זה.
אז כבר הגעת, בקרסנה כבר היית באיזה גיל? בקרסנה הייתי בגיל 14. הוא תמיד היה דוחה, והוא תמיד השתמש בי כעזרה לו. למשל, היה מוכר, כל התוצרת החקלאית היה מוכר לחיילים, כי בקרסנה עמד דיסיונטי קורפוס פוגרניצ'י. אז היה מוכר. אז מה הוא היה עושה? היה נניח מניס 20 עגלות מספור, והיה שולח אותי בראש השיירה, שאני אשכול, שאני אחתום, היה סומך עליי. ואני לא ידעתי, אבל הוא ניצל אותי בצורה זאת, מפני שהוא הבין שאני יכולה לעשות את זה, זה לא לרעה. אני הייתי באה לצבא, אז היה שם סרג'נט אחד שהיה מעמיד את הרגל על המשקל, בשביל לרמות קצת, ואני תמיד הייתי תופסת אותו, והייתי עומדת ושומרת עליו. אז הוא היה אומר שהוא לא ראה ילדה כזאת, כי הייתי ילדה. טוב, ביום בהיר אחד אני באתי, בקרסנה לא היה חלוץ צעיר, ולא היה שום, חוץ מביתר לא היה שום ארגון ציוני. אני ביום בהיר אחד באה ואני אומרת לאמא, אמא, אני החלטתי לנסוע, והיו לה בסביר 2 אחים. אני החלטתי לנסוע לשם, שם יש סניף של חלוץ הצעיר. אני אגיע לישראל. אני אמרתי לה, אני רוצה, זאת אומרת, אבל אין לך כסף, איך את תגיעי? אז היא אומרת, אני אגיד לך, שאני... בשביל להגיע לסביר לא היה לך כסף, או בשביל להגיע לישראל? לא, לישראל. אז אני אמרתי לה, תראי, אני אגיע קודם להכשרה, כי על זה מוכרחים. אחר כך יש לנו דוד באמריקה, אני אכתוב לו שמשאלת נפשי להגיע לישראל, ושהוא... לארץ ישראל, אז לא היה עוד ישראל. בארץ ישראל. ושהוא יעזור לי בזה. אז אמא הסכימה, היא הבינה לרוחי, והיא הסכימה, כי מה אני יושבת באחוזה בכפר? מה אני אעשה שם? ואין שום סיכוי. אבל אבא מאוד התנגד. מאוד התנגד. ובסוף הוא הסכים. בקושי הסכים. ואני נסעתי לסביר. באתי לסביר. היו 2 אחים. אח אחד הייתה חנות ברזל, והאח השני הייתה חנות של הקולבו. ואני אצל האח הזה, הייתי אצל האח הזה של החנות של הקולבו. ואני מהר... זה היה עיירה של דייגים גם. כן, אבל הדודים... גם היה שם. כן, זו הייתה סביבה נהדרת. אגם והר, 2 דברים מול אחד השני. ואני מהר מאוד נכנסתי לחנות. כן. השתלבתי מהר מאוד. ושם בעיקר היו גויים שהיו באים מהסביבה, אז הם תמיד היו אומרים, לדוד, איפה לקחת את הפנינקה? ככה הם קראו לי פנינקה. איפה לקחת אותה? הייתי זריזה מאוד והסתדרתי מהר מאוד. ובינתיים קשרתי קשר עם חלוץ הצעיר. בין הראשונים שקשרתי קשר זה היה נודקי ושושנה. הם הסביר. הם הסביר. מה שם המשפחה של נודקי? יואל. שם המשפחה יואל? יואל יחיאלי עכשיו, זאת אומרת, עכשיו הוא כבר איננו, אבל בארץ הוא החליט ליחיאלי כאבא שלה. ושושנה זה אשתו? אשתו, כן. אבל אז הוא עוד לא היה נשוי. לא, לא. כן. אבל הם מאוד טיפלו בי כשבאתי. הם מאוד טיפלו בי וקיבלו אותי בסניף. קיבלו אותי בחמימות כזאת, שאני זה לא אשכח להם כל החיים. כן. אחרי שהיה לי עבר כזה, בלי ילדות, בלי שום דבר,
אז אני פתאום פה ראיתי חמימות כזאת, ובאמת, וטיפלו בי יפה מאוד. אז הנוהג היה שלהכשרה היו מקבלים בגיל 18. אז נוטקה סידר שאני הייתי בגיל 17, וקיבלו אותי להכשרה. וזה, הלכת לווילנה, זה היה המקום? הלכתי כן, אחרי שאני הייתי שם... מה זה היה 35? זה היה לא, ב-36 באתי לבד שזה היה 34. טוב, שלחו אותי לווילנה, בווילנה, סוגורצ'י, עם כל הבעיות. אבל כאן כהשתלטתי. במה עבדת? במה התחלת בווילנה? במה התחלתי בווילנה? אז בווילנה הייתה מתפירה על דייטשה גס. שם עבדו ציפור אריאר וגולדה דוברובסקית, אז לקחו אותי גם כן. אני בספיר הלכתי לתופרת כמה שעות ביום. הדוד סידר את זה שמשהו אלמד, אז הלכתי לתופרת, אז שם למדתי קצת לתפור. אז הם קיבלו אותי למתפירה. הם קיבלו אותי למתפירה בווילנה, ועבדתי זמן קצר מאוד. בינתיים אישרו את חפקה להכשרה, וחפקה עבדה... איזה חפקה? בודנית. אישרו את חפקה להכשרה, וחפקה עבדה... חפקה הייתה בווילנה בהכשרה? בטח. אני חשבתי שבברנובית. את בטוחה? מה זה אני בטוחה? חפקה בודנית? חפקה בודנית, אני החלפתי אותה בגרברניה, היא עבדה בגרברניה. אז חיפשו בחורה שתחליף אותה, כי אישרו אותה לעלייה. אז אני החלפתי את חפקה בגרברניה, וזאת הייתה עבודה קשה מאוד, קשה מאוד. ואני חשבתי, הייתה לי רק הרגשה שאני אחלה מזה. הריחות... אני חשבתי שאני אקבל שחפת מזה. והיה לי מצב רוח נורא. אבל לא בא להם. זה כבר היה אחרי המתפירה. אחרי המתפירה, הוציאו אותי מהמתפירה, והעבירו אותי לבורסקאית. לבורסקאית. עבדתי שם כמה חודשים. בינתיים צריך מחסני בגדים. אז בחרו בי כמחסני בגדים בווילנה. זה לא מחסני בגדים באפק. זה היה משהו אחרת. אבל וילנה לעומת לוצק זה היה סובה. כן, אבל גם בווילנה היה מספיק צרות. ואני עבדתי, אני אגיד לך את האמת, אם אני אגיד 24 שעות אז אני אפריז, אבל 22 שעות אני עבדתי, אולי שעתיים בלילה ישנתי. עבדתי נורא קשה, אבל בסיפוק, זה סיפק אותי. פניתי לחברים, והייתה לי הרגשה טובה. יום אחד, ככה עברו שנתיים, הייתי בווילנה שנתיים. יום אחד, בערב, אני נכנסת לחדר אוכל, אני רואה אז לינץ היה בווילנה בשליחות, אני רואה לינץ יושב עם איזה יהודי. בגינסקי זה. יושב יהודי. תרים את הכל. יושב יהודי, מסתכל, אני עוברת ולא שמה לב מפני שאני יודעת מישהו יכול לשבת, אבל פתאום לינץ קורא לי בואי הנה. וברגינסקי אומר לי, אני איש מהמרכז, באתי לחפש בחורה לקבוצה. אז אני מתחילה לצחוק. מה אני ולקבוצה? אז הוא אומר, מה הן הספיקות שלך? אז אני אומרת, ספיקות רבות. קודם כל לפגש עם אנשים שהם לא לפי גילי, זה חברה לגמרי אחרת. אני חושבת שזה לא בשבילי. אולי תנסה.
בין יתר החברות לחפש. אולי יהיה מישהו שירצה, שיקבל את זה ביתר רצון. ואני הולכת. אני הולכת ואני אוכלת והיא מסתובבת ועם זה משוחחת, עם זה משוחחת. הוא קורא לי חזרה. בואי, יש לי הצעה בשבילך. תנסי לבוא לוורשה. אם זה לא ילך, אני מתחייב להחזיר אותך בכל רגע מתי שאת תרצי. זה לא נעים לי, בן אדם מבוגר מדבר אליי ככה. אז זה לא נעים לי. אז אני אומרת לו, אתה מעמיד אותי בפני עובדה מאוד קשה. אבל טוב, אם אתה חושב ככה, סטופ. כעבור ימיים לא הרסתי, לא היה לי מה לארוז. לא היו לי בגדים. כשהגעתי לווילנה הבאתי בגדים, אבל הכל לקחו. זה היה מחסן א', אז הכל לקחו. אני נשארתי בסמלה שהלכתי, ובזה נסעתי. ככה באתי לוורשה. באתי לוורשה, אז הייתי מבחינת הגוף במצבה של שפרה, ושפרה הייתה כבר אז בוורשה. אז הייתי לוקחת את הבגדים שלה, הייתי לובשת את הבגדים שלה והיא הולכת, כי לא היה לי מה להחליף. הייתי אחרי, אבל בקבוצה צריך היה עוד בחורה, כי אחת לא הספיקה. אז אחרי איזה זמן אליהו ויינר הביא את זלדה. ואנחנו התחלנו לעבוד. זלדה? זלדה חרל. כן. אבל היות שזלדה הייתה חולנית, אז העלו אותה מהר מאוד, ואני נשארתי. אז שלחו לי את רחל צ'רצ'יס. זוכרת? את זוכרת באיזה שנה זה היה? אני ב-36 באתי לוורשה. כן. אני פגשתי אותה. את שאלת, כשבאת לעלייה אז אני פגשתי אותה. כן. ועד באיזה שנה היית שם בוורשה? עד 8? עד 8. כן. ספרי עוד קצת על הקבוצה, מה עשית, ומה הרגשת, ומה חשבת. ספרי. בהתחלה היה לי קשה מאוד. כל האנשים השליחים מהארץ, אני בכל אופן הייתי צעירה, אבל גם הבחורים מפולי, אברמל, זפרן, היית כבר בת 25, נכון? לא. אם בת ב-35 ונולדת 22, כשבאת היית בת 22. כן. כן. ובכל אופן, זה צריך היה לקשור קשר. וזה הראה די הרבה זמן. עכשיו, אני גם לבשל לא ידעתי. לא ידעתי. מה שצריך היה לו לבשל, צריך היה לנגן. אינני יודעת איך זה בא אליי. אני לא יודעת, אני עד היום חושבת. מי היה מנהל? כמה היו עובדות שם? זה היה גם מטבח וגם בלבת השקעי? הכל. אז מי עבד? 3 בחורות. וזה התחיל די קשה, ואני חשבתי שאני צריך להגיד ביום בהיר לדרגינסקי, תחזיר אותי לווילנה. זה לא בשבילי. בכל פעם זלדה נסעה, עלתה, אז אני בכל פעם הייתי צריכה לקבל חדשות. אבל אני לא יודעת, במשך איזה 3 חודשים, אני כאילו נולדתי בזה. הסתדרתי מצוין. היית הולכת לקנות גם פרודוקטים? מה זה כל ראשון? הייתי מקבלת 3,000 זלוטס. זה היה תקציב לחודש? זה היה תקציב לחודש. והיית קונה, איפה היית קונה? את זוכרת? כן. בסמוצ'ה? כן, כן. גם בג'לנה וגם בסמוצ'ה וגם גם מליצקה ורבליטקה, שם כל הסביבה. כל הסביבה, כן.
לא, היה שם רחוב על יד בית הסוהר. פביה? לא. היה... פביה היה רחוב. לא, אבל לא בפביה. והייתי קונה בגדים, והייתי קונה כלכלה, הכל עבר דרכי. אפילו אספר לה סיפור מה שקרה לי פעם. פעם בראשון לחודש הלכתי למרכז, ומאיר בליז'ובסקי נתן לי 3,000 תקציב. מאיר עבד במרכז? כן. נתן לי 3,000 לירות. אני הלכתי מהמרכז מג'לנה, חזרה לי, לא מג'לנה, מגנשר לג'לנה. איזה רחוב שמה? היה רחוב. קרמליץ. לא. גנשר היו עוברים את... זמנות, לא. זמנות. אולי? אני עוברת ברחוב זמן, זה רחוב ועץ, ואני מחזיקה תיקים 3,000 זלוטה, זה היה אז המון. אני עוברת, והיה צפיפות ברחוב, ואחת יורק לי על השרוול. אחת יורק לי על השרוול, אז יש לי הרגשה שזה טריק בשביל לחטוף את התיק. אז אני נכנסת לחנות, אני לא מסתכלת לאן, אבל אני נכנסת לחנות. ואני מציגה את עצמי, אני אומרת, אני מהחלוצים, יש לי כאן כסף, ואני צריכה לעבור לג'לנה, ואני לא יכולה עכשיו, כי אחד ירק לי על היד, ואני יודעת שהם שומרים עליי. ואני לא הכרתי את היהודי. אז הוא אומר לי, תראי, אני יכול לשלוח את מישהו איתך ולעבוד אותך. אבל אם את רוצה, תשאיר את הכסף כאן. זה יהיה בסדר. ותצאי את בלי שום דבר, אז אין לך מה לפחד. תגיעי לג'לנה, ותקחי את מישהו ותבואי ותקחי. אז אני אומרת להפך, אני אלך לגנצ'ה כי זה יותר קרוב לי. ואני אקח את מישהו. וככה זה היה. הלכתי למרכז, ושם היה מהעיירה של שיפרה, גלר, בחור שעבד באקספדיציה. הוא לא מהעיירה של שיפרה, משומסק הוא היה. משומסק. זה לא עיירה. שיפרה זה הוליקה והוא היה משומסק. נכון, הוא היה משומסק. היה טרמן. כן, משומסק, כן. אמרתי לו, גלר, בואי איתי, קרה לי דבר כזה וכזה. אנחנו באנו לחנבני, נתנו את התיק עם הכסף, הודיתי לו, וגלר יצא איתי ודיבר אותי לקבוצה. שצריך היה לעלות אותי, אחרי הכל... לא היה לך כסף. כסף? ואיפה היה לי כסף? אני אספר לך מה שהיה לי. כתבתי לדוד, והוא שלח לי 300 זלוטס. אני מסרתי את זה למרכז, ואני אמרתי להם, זה כספי עלייה שלי. מתי שתחליטו לעלות אותי, אז שתדעו שזה יעמוד ברשותי. צריך היה לעלות, אז התעוררה בעיה. מי יעבוד בקבוצה? ולא נתנו לעלות. עד שרשיש פעם בא בערב בישיבת הקבוצה, והוא התחיל לדפוק בשופר. מה זה? זה לא מספיק לכם? ציפורה לא מספיק נתנה את עצמה? צריך עוד להסס ביחס לעלייה של ציפורה, והוא דפק. ואז אני הספקתי שנה לפני פרוץ המלחמה, הגעתי ארצה. מה, יקרו יותר בגלל זה שלא היה לך חצות הדרך? לא בגלל זה. לא שרצו שתעבדי בקבוצה. רצו שיעבוד בקבוצה. לא, על זה לא... עזבו גם לאחרים, הייתה הרי קופה משותפת. כן. אני אפילו לא יודעת כמה ששולמו בעלייה שלי. אני עוד זוכרת שזה היה אולי איזה 600. כן, אבל שהם ידעו שיש לי 300 לירות וזה... זלוטס. וזהו. והגעתי ארצה. כן, מה נתנה לך ורשה, מה נתנה לך וילנה? סופרי קצת. וילנה זה הייתה עיר בישראל, ירושלים בליטא, וורשה זה דירת פולים.
אני אגיד לך, אני לווילנה לא התייחסתי ירושלים דלידה. כירושלים דלידה, לא. באתי להכשרה, עבדתי קשה, ועברתי את כל התלאות, נניח שמסובות שהיו יוצאים עד קצה סובות של רפים, ושם היו מחכים מי שבא עם נעליים והיו מתחלפים, ובחורף בלי מעיל, עברתי כל מה ש... אבל לא התייחסתי כלווילנה עיר, מפני שאני עוד לא הספקתי להשתרש, עוד לא הספקתי שם לטעום טעם טוב, למען האמת. חוץ מסובות ומקום עבודה, נניח שעבדתי בגרבני, זה היה מרחק של 5 קילומטר שהייתי הולכת יום בחורף, והיא סוחבת את הדליים על מדרגות, וזה היה נורא קשה. ובקיץ הייתי עובדת אצל שבת במשתלה. כן, גם אני עבדתי שם, שבועיים. כן, אני עבדתי כמה חודשים. כן, אז גם כן. אחד גדול, זה היה 6 כן, כן. נורא וילי כזה. כן, הייתי כמה לפני 4, וחוזרת אחרי 7. אז מה יכולתי לראות? מה יכולתי ליהנות מווילנה? אני זוכרת שהיו מעירים אותנו ב3:30 בבוקר. כן, אני אמרתי לו. היה קפה שחור, 2 פרוסות לחם גדולות עם דג מלוח. זאת הייתה המנה שהיו אוכלים קצת ויוצאים. כן, כן. או שלוקחים. ככה שאני את וילנה כעיר, להתייחס אני דווקא כן, אני הלכתי לסוברט, שם בספרייה ישבתי, הייתי רק חצי שנה, והייתי בספריית זן או באיבו. אני זוכרת אותך שהיית באה והיית להתאמן ישיבה בקיבוץ. לא נכון. היה בוורשה, מה הייתה בשבילך ורשה? קודם כל, עד שאני התרגלתי לכרך הזה. זה לקח די הרבה זמן. עכשיו, חוץ הצגות, קונצרטים היו. חוץ מהעבודה היומיומית, אז כמובן, שהבימה באה לוורשה, אז לא הייתה הצגה שלא ראינו. אני אספר לך איזה קוריוז. מי שנהנה מאוד זה הייתה שפחה, היא הלכה לכל דבר. כן. תראי, העבודה שלה הייתה אחרת. אבל בקבוצה הרי השתדלו שתהיה דמוקרטיה. כן, אבל אני עבדתי קשה, זה אין מה לדבר. נו, לנהל קומונה כזאת. היו תמיד איזה 30 או כמה. אבל יחד עם זה, 30, 50 איש? אחר כך, כן, עוד היו באים, הרי זה היה מרכז עולמי, היו באים הפעילים מפולין וגם מחוץ לארץ. איזה שאלה. כן. אבל מה? אני, בוורשה למשל, לא הייתה שבת שאנשי הקבוצה לא ניצלו לביקורים. ואני... גם החיות היו הולכים... בכל מקום. לבלבדר ולגן הסקסי ולגן הזה. בכל מקום. אני את ורשה, נדמה לי שלא הייתי באה היום לוורשה, הייתי מגיעה לכל פינה, בידע. הבימה באה לוורשה. אז כמובן הייתי הולכת לכל הצגה. תמיד הייתי הולכת עם מישהו, כן? אברהם לזדרנובסקי, את זוכרת אותו? הוא פה איננו. גבעת השלושה. גבעת השלושה. אז פעם הוא אומר לי, הוא רוצה ללכת איתי לתיאטרון. ואני חשבתי לידי, אני הולכת איתו לתיאטרון. מתי התחיל הרומן שלך עם יוסף? רק בארץ? אני אגיד לך, זה בעצם התחיל קודם, אבל באופן ממשי זה היה בארץ. אני לא הייתי מחסנית בגדים בווילנה. יוסף היה מביא לחפש כביסה. אז אני הייתי מסדרת את החבילה והיה מקבל. פעם אחת הוא בא והבחורות ישבו ואני אומרת, אתה צריך לקנות לנו משהו. אז הוא התחיל להתרוצץ, ואחר כך השכיב אותי שם, היה שולחן ארוך, השכיב אותי על השולחן,
והרביץ לי אפילו בצחוק, כן? מה את מדברת? איזה חברת קיבוץ את? מה את מדברת? והיא בצחוק ככה. טוב, בצחוק, צחוק, זה עבר. כשבאתי ארצה, אני גרתי עם זלדה. חרל. חרל. היא כבר הייתה נשואה, אבל לא היה מקום, אז מה גם... שמים בעלה? חרלי. שבתאי. שבתאי, כן. אבל גרתי עם זלדה. זה לא היה לי נעים. אם כי אחרי זה אני למשל עשיתי דבר דומה עם מישהו אחר שאני אספר לך, וזה לגמרי היה לי נעים, אבל לי לא היה נעים שם. פעם אחת, ויוסף... מה, היא כבר הייתה נשואה? כן, כן. אז היית שלישית? שלישית, כן. פרימוס. פרימוס, כן. פעם אחת... אבל אנחנו צריכים לדבר על ורשה, גמרת כבר? לא, לא גמרתי. וזה, שאלת אותך על יוסף, זה בסדר, אבל... כן. אם זה מתקשר לך, אז בבקשה. מראיין צריך לפעמים לשמור שלא לגלוש. שלא לגלוש. כן. ורשה, טוב. אז התחלתי לספר על אברהם אלעזר-דלוצקי, כן? כן. אז הוא אומר לי, ציפורה, היום את הולכת איתי להצגה. את קונה כרטיסים, מפני שבכלל מה שצריך היה לקנות זה אני הייתי עושה. אז אני הולכת, קונה כרטיסים, ואני שואלת את המוכר, תגיד לי, אתה יכול לתת לי כרטיס שם בעולם, היו קצוות, תן לי כרטיס אחד מקצה אחד וכרטיס שני מקצה שני. אני חשבתי, אני ישב בנפרד, אני צריכה... מה פחדת? לא פחדתי, אבל היה לי, תראי, הוא היה קצת משונה. אז הוא נותן לי. אני לא יודעת מה, אני לוקחת שני כרטיסים, אני באה לנובוסטי, להצגה, יהודי הנצחי. אני באה לנובוסטי, הסדרן לקח כרטיס, והיא מראה לי לאברהם, ואחר כך מראה לי מה שהיה. אני אומרת... זה בון, זה עשי דבר טוב. עד היום את מתחרטת, נכון? אני אחר כך התחרטתי. אני מיד התחרטתי, אבל טוב, זה תראי, שצעירים אז לא חושבים הרבה. כן. אז נהנית בוורשה נהניתי מאוד. עכשיו, היינו הולכים... לאופרה. לאופרה. לא הייתה אופרה שלא היינו. היינו נוסעים בשבתות ליוזפוב. לליניה. כן. שלום. שלום. מי מביא אוכל? לא אתה. עם המשפחה אחרי שאת עלית? הם המשיכו להיות באחוזה, להתעסק בחקלאות, כשפרצה המלחמה, אז יעקב... על מה אנחנו מדברים? על מה קרה עם המשפחה שלך במלחמה? כשפרצה המלחמה, יעקב הציע להם שיברחו ליערות. מה עשה יעקב עצמו? 17. כל רם. יעקב היה נער בן 17, ועסק בחשמלאות. כשהתחילה המלחמה, שהגרמנים התחילו להתקרב, אז יעקב אמר, בואו על עגלה וניסע ליערות. קודם כל, אבא לא רצה. אז יעקב ברח לבד, הגיע לרוסיה, ועבר את כל... היה בצבא הסובייטי. הסובייטי. ולפני זה היה פרטיזן? לא, הוא הגיע. אמרת יערות. הוא הגיע והתגייס לצבא הרוסי. הוא הגיע אחר כך שהתחילו לשחרר את החיילים הפולנים, כן, לפי ההסכם שיקורסקי, כן.
זה ההסכם. אז הוא עבר לפולין והיה קצין גבוה ואמר... הוא היה בצבא ונדה וסילבסקי, את לא יודעת באיזה צבא? אנדרס. כן, אנדרס. אנדרס זה לא. איזה ידיעות הגיעו לכם מהמשפחה? זה דולינוב, זה סביבות דולינוב, כי הרי יש ספר דולינוב. יש דולינוב זה משהו אחר, זה קרסני. קרסני. המשפחה נספה בבת אחת, אספו שם את כל היהודים באיזה מקום מסוים ושרפו את המשפחה. זה קרוב לסווינציאנה, לאיזה סביבות זה? זה לא לסווינציאנה, זה קרוב לרדשקוביץ'. רדשקוביץ' וספיר זה אותה סביבה? לא. מפני שיש ספרי יזכור שיצאו יחד כמה... ספיר וסווינציאנה זה... ספיר יש ספר לחוץ. ספיר יש? יש לך ספיר. שיש שם משהו על המשפחה שלכם בספיר? לא, על הדודים משהו. ורדשקביץ' כן יש? לא. בקרסנה לא יצא ספר. ולא יצא על קרסנה, כי עיירות קטנות הצטרפו לערים. לא יצא, כי אין מי שיעסוק בזה. האח שלך כתב באיזה מקום משהו? סיפר על זיכרונות מהצבא, מהמלחמה? עכשיו, שאני ידעתי שהמשפחה נספה, אבל מה שהיה לי ברור שיעקב חי, מבלי לדעת. כי... מה זה בהרגשה שלך? בהרגשה שלי. אינטואיציה כזאת. אינטואיציה. כן. אני אמרתי, יעקב חי, זה לא יכול להיות אחר. ויום בהיר אחד, כן, ואני הייתי כותבת, ושום דבר, שום תשובה. אבל יום בהיר אחד, יינקו לא הכיר עוד, זיכרונו לברכה, היה בזוועה. פתאום יינקו מצלצל וקורא לי לטלפון. והוא אומר תראי, התקבל מכתב בשבילך. את רוצה לחכות עד שאני אבוא הביתה או שאני אקריא לך? אז אני אומרת, תקריא לי קודם כל אני רוצה. מפולין, מה זה? התקבל מכתב, אני יעקב קפלן, אחי חי בליגניצי. ליגניצה? ליגניצי, בליגניץ. זה סביבות, זה פולסיה או לא? לא, זה לא פולסיה, זה... ליד איזה מקום קרוב, אם את יכולה להגיד. זה על יד לבוביה. אפשר לשאול אותו, כן. כן. בכל אופן, ושולח את הכתובת. כתבתי לך הרבה מכתבים, ולא קיבלתי שום דבר. זה הלך דרך מזכירות הקיבוץ, דרך ועדת... המכתב? של יעקב. לא. דרך הדור. הוא ידע שאת... הוא ידע. ידע. עוד לפני המלחמה. ידע. הוא ידע את הכתובת שלי. בבית הים. כן. טוב, אני עניתי לו כמובן, ואז התחלנו להתכתב. ואז הוא הודיע לי מה שקרה עם המשפחה. זה היה 46 בערך, מיד אחרי המלחמה. זה בערך, כן, בערך. זה ישנו ביומנים שלנו. ובינתיים הוא התחיל, כן, הוא פנה לממשלה הפולנית שהוא רוצה לבוא לארץ. אז אמרו לו שלארץ לבוא לביקור, אתה רוצה לראות את התחותך, אנחנו ניתן לך הצעות דרך וטיסה, אבל להישאר בארץ זה אנחנו לא מסכימים. אז הוא אמר שהוא לא מסכים. ואז הוא כותב באיזה דרך הוא יכול להגיע. אברהם היה אז בשליחות בגרמניה, וזפרן היה בצרפת. פריז, כן. פריז. ויוסף יעקובוביץ' היה בפולין. פעיל בבריחה. פעיל בבריחה. לא בהתייעצות, בעצה שלי הוא התקשר עם יוסף יעקובוביץ', אבל הוא קשר איתו קשרים. וביום בהיר אחד הוא הביא אותם עד אותו ואת דוד, את הקוזין. בינתיים הקוזין נפצע ברוסיה.
שם המשפחה של הקוזין קפלן? גינסבורג. גינסבורג, מצד אימא. מצד אימא. כן. והוא הגיע ליעקב, ויוסף הביא אותם לגבול, הם הפשיטו את המדים, ובאו לפריז דרך גרמניה בלי כלום. אני לא ידעתי שום דבר מזה. יום אחד, אני הייתי אז אקונומית, אז יום אחד נסעתי כמה רעיינת לא אוכלת? לא. אני רוצה שהקסטה תיגמר, אז אני מושכת. כן. אסתר זה חזק מדי, תסתכלי. הכל איך סוף סוף הגיע לארץ. יום אחד אני מקבלת מברק מסרטן. יעקב מגיע ביום חמישי. זה לא מזדהה אצלי, אבל טוב. אני ביום חמישי, הייתי אקונומית, אני ביום חמישי נסעת לחיפה. אני חושבת, אני אכנס לנמל. אם קיבלתי מברק, אני מתקרבת לנמל, עומדים שוטרים ולא נתנו להיכנס. אני פורצת ורצה בפנים הנמל, ושוטר רצה אחריי. ועוצרים אותך, לא? לא, הוא לא הספיק לעצור אותי. ואני רצתי כל כך מהר, שהוא לא הספיק להשיג אותי. עד שהגעתי לבית המכס. כן. בית המכס, ושם היו כל האלה שבאו מהיהודיה. אני לא ראיתי את יעקב, אבל הוא ראה אותי. ופתאום, ודוד אני בכלל לא ראיתי. פתאום אני נופלת עליו, והשוטר נעצר לראות מה קורה כאן. כן. אז טוב שהיה יהושע בורג. יהושע בורג ראה את התמונה הזאת, אז הוא ניגש לשוטר ואומר, שום דבר לא מסוכן. היא רצה מפני שהיא התרגשה מאוד, זה אחי הבא, והיא תשאיר את זה. אז פיצור בזכות. וכך עבר. וכך עבר. כן. ביחס לילדים. שאני אשתדל שלא יחסר להם בילדותם, לתת להם זה מה שחסר לי. וזה לא היה ככה. מפני שהזמנים שלנו גם כן היו קשים. ולמשל, עד שיעקב בא, לילדים לא היה אוטו. יעקב בא, אז הוא קנה להם אוטו. צעצוע. צעצוע. אני סבלתי מזה מאוד. והייתי יחד עם הדסה. לא היה יותר מאמריקה. מהדסה היה יותר. והיא גם הייתה עושה בנגריה קוביות, כל מיני דברים. אז רותי הייתה רוצה תמיד ממוישהו לקחת, אז היא לא הייתה נותנת. אני כל כך נעלקתי מזה, שזה היה